פיר. אופיר. אופיר. הוא אגיד לך. טוב, עוד שלישית. עוד השלישית? שיט. טוב. אני רוצה. כן. עוד רביעית, אש. יש לנו בקוגיה מספרים גבוהים ומספרים נמוכים. אחד הוא המספר הנמוך, זה בקשה אחורה. ושש הוא המספר הגבוה. תומר, מה אתה בוחר? הגבוה או הנמוך? הגבוה. הגבוה. מי שיצא לו, שהוא מתגלגל לאט את הכדור, מספר גבוה, ניצח. מאיזה? תפי מי אומר שהוא יבוא? מאיזה טוב? רק שלא הבנים תמיד רוצים שהבננות ילחילו. הבננה! בבקשה, רגעים. שלוש, לא רע, זה באמצע. זה באמצע, אפשר לדעת. אי אפשר לדעת, יכול להיות תיקו, יכול להיות... אחד, קחי את הכדור, תביא אותו לפה. מי אותו לילד שלקחתי לו את הבלון? אני רוצה חי. בואי, בואי, בואי. קח את הכדור, אולי תסכם בבלון. אמר לך, מי שינצח עכשיו מקבל אותו. אולי תסכם. חתמו לשקט, טוב? המספר הגדול זה 6. עכשיו, בגלל שיש פה קבוצה חדשה, המספר הקדמי שם 6. קחי, שחי, לכי לשבת. הילד הזה פה לכאן. המספר הנמוך
כמו שהבטחנו. תומר, תגיד איפה אנחנו? במלון. איזה? קיסר. ואיפה אופיר? בוא נלך לראות, זה חדר המשחקים במלון קיסר. הנה אופיר. אופיר, מה אתה עושה? וואו, איזה מטוס יש לך.
fast and I don't waste time. On the mic with a dope rhyme, jump to the rhythm, jump, jump to the rhythm, jump. And I'm here to combine these the lyrics to make you shake your pants, take a chance. Come on and dance, guys, grab a girl, don't wait, make a twirl. It's your world and I'm just a squirrel, trying to get a nudge to move your butt. Who's the dance floor and show your butt up? Hands in the air, come on, say yeah. Everybody over here, everybody over there. The crowd is live and I'm through this food. Party people in the house. תמשיך לדבר. ואנה מתלהבת מהמצלמה, צריכה לצלם את הילדים. אנחנו בלונה גל. חול המועד סופרת. חול המועד סופרת. חג שמח לכולם. שנת 98. כן, יש תאריך, אל תדאג. יש תאריך. אבל הוא לא משתנה. מה, היום חמישי לעשירי? חמישי לעשירי. אבל השעה פה לא תקינה, או שתקינה. זה לא חשוב, אני אגיד לכם מה השעה, שעה אחת בצהריים, מה זה חשוב? אה, ופה זה שתיים, זה שעון של חורף. נכון, לא נורא. אל תעשי תנועות חדות אם הוא עושה, לאט לאט. דברי, את בצילום. למה אתה מתקרב אליי? אני רואה איך שהדשה נפתחת ואתה מתקרב אליי. עכשיו אתה מתרחק, יפה. עוד פעם מתקרב. דברי, דברי, רואים את השמיים. לא, נו, תפסיק, אל תרד לי יפה. אני הולכת לילדים לצלם אותם מתגלשים במגלשות. מה אתה עושה? דברי, דברי. המים לא קרים במיוחד, נורא נעים ו... כיף להיות פה בחג. אנחנו אורחים של המלון, נכנסים חופשי חודשי ללונה גל. ומי שלא בא, הפסיד. תן לי בבקשה. מתכוללים בבריכה. אופיר זה מסוכן, תרד למטה.
אל תקפוץ. בוא נלך לשם, הלאה, הלאה. לכו לשם. בשנייה. השעה 10:25 ולא 11:25 כמו שכתוב במצלמה. אנחנו בחדר שלנו, באיזה מלון אנחנו, תומר? קיסר. קיסר בטבריה. טבריה. אלה המיטות של תומר ואופיר. וזה החדר שיש בתוכו טלוויזיה, רדיו. אין מקרר. וזה מה שרע פה. שלום לכם. זה הארון כמובן, כל הדברים שלנו. נכון. די, וכאן זה השירותים ש... וכאן זה הארון שנמצא, שלנו. ויש לנו מרפסת. תכף נבוא לראה מה יש לנו, איזה נוף יש לנו דרך המרפסת. זאת העיר טבריה, וכמובן כנרת. זאת החנייה של מלון קיסר, העיר טבריה. ו...
והכנרת עם הספינות שעוגנות. נתקרב קצת לספינות. יש אנשים שמחכים כנראה, כן. לידו. טוב, ספינת לידו. אני מצלמת מתוך החדר והתקרבתי עד הספינה של הכנרת. פה למטה אין לנו מי יודע מה נוף, זה הגג של הלובי והמלון עצמו. יש לו סך הכל 12 קומות ואנחנו נמצאים בקומה השמינית. לבריאות עומר. רגע טוב, יאללה, בוא נמשיך. בוא נמשיך שחק. אם נסלמי אותי, נו נראה את אופיר נופל. זהו. תגיד לה עוד משהו? כן. אנחנו על גג בניין. הנה המלון שישתר. הנה אבא, הנה אופיר, הנה גולן חמיות, הנה רואים ממש את המלון. פה אתה קופס, פה אתה הולך לכל אלו, ובעצם פה אתה קופס, תסתכל, פה אתה הולך, פה גם, ופה זה כלום. טוב, תיתן לו קצת. לא, אבל זה אני. תסתכל. כל אחד בחדר אחר עם חבר אחר משחק. כן, מה עשית? תומר? מה? שלום לך. אוי. תלחץ בכל מיני כפתורים בצד, תנסה מה קופץ, מה מרביץ, עידו. לא, לא חפתי על שום כפתור ואז אם את רואה נקודה, אז אתה לוקח אותה ואז אתה הופך לנו, לנינג'ה כחולה, או נו, או נינג'ה, או נינג'ה, נו, איך קוראים לה? נינג'ה כזאת, נו. מה אתה עושה, אופיר? תרקוד לפי הקצב. יפה. תתרחק, אל תתקרב. אל תתקרב. נו תדבר, תשאיר משהו.
אבל אני רוצה לראות גם. נו, מה כתוב לך על החולצה? מה אמרתי לך שכתוב? הופ! לא שומעים את זה, חזק תגיד. הופ, הופ, נה, איפה קיבלת את החולצה? לא שומעים. מהגן המסיבה! איך הייתה המסיבה? לא יודע.